נתיב התורה, פרק ג', דיבור המתחיל, ובפרק חלק. הנושא שלנו, ההכנה השנייה ללימוד תורה. כל דבר צריך בעולם הכנות. בלי הכנות נאותות הדבר לא יצליח, ותמהים למה. אם כן, ההכנה הראשונה זו הענווה, שהיא סילוק האני, והכנה כדי שיהיה מקום לדבר השם, אחרת יש התנגשות בין האני ובין דבר השם. הדבר השני זה סילוק הגשמי. אחרת שוב יש התנגשות בין התורה שהיא שכלית ובין הגשמי. ואי אפשר שני מלאכים בכתר אחד. שמה תאמרו, וכי אנחנו נגד הגשמי? לא. אבל צריך לדעת מי פה הקובע. השכלי הוא קובע את הגשמי, או הגשמי קובע את השכלי. הגשמי קובע את השכלי, אני קובע השקפות עולם שלי על פי הנטיות הגשמיות שלי, בונה אידיאולוגיות או הרוחני, השכלי, התורה, קובע את הגשמי, מסדר את החיים על פי דבר השם. צריך להחליט מי פה הקובע. ולכן צריך סילוק הגשמי במובן הזה שאדם אינו משועבד לגשמי. לא אכפת לו מהגשמי. לא מעניין אותו הגשמי. אי אפשר שני מלאכים בכתר אחד, השמש והירח. הירח מאיר, יפה מאוד. מטיילים בלילה, ירח יפה מאוד. אבל כל אור הירח בא מהשמש. יש משל לזה באורות הקודש, כרך א' בסוף, השכל והרגש. צריך גם שכל, גם רגש. אבל אור הרגש מואר מאור השכל. ולא שהשכל קובע את הרגש. אם כן, במסכת סנהדרין קוף עמוד א', דרש רבי יהודה ורבי סימון, כל המשחיר פניו על דברי תורה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מבהיק. לא, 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 לא. וכבר ראינו. דיבור המתחיל, עושים פסים. עירובין כפה לב עמוד ב'. שחורות כעורב. קבוצות על תבלים שחורות כעורב. במי אתה מוצא סדרי התורה? תורה מסודרת, מורגנת, טובה, ברורה, חזקה. ומי שמשקים הוא מעריב עליהם בבית המדרש. הוא מגיע מוקדם לבית המדרש והולך מאוחר מבית המדרש. כמו יהושע בן נון שהיה מגיע ראשון, מסדר ספסלים, והולך אחרון, שוב מסדר ספסלים.
יהושע בן נון, שבכלל לא היה ממשפחה חשובה, עם ייחוס, ואביו נון אף אחד לא מכיר, הוא נעשה מי שקיבל את התורה ממשה רבינו. אדם לא מוכר, והוא היה הכי חשוב. איך הנס? אין נס. משקים ומעריב בבית המדרש. אין קיצורי דרך. רבא אמר, ומי שמשחיר פניו עליהם כעורב. כלומר, הוא בעיני הבריות הוא לא שווה. בעיני הבריות הוא מטומטם, הוא מפסיד, הוא טיפש, הוא לא רלוונטי, הוא לא רנטבילי, לא יודע, הוא לא מצטלם, כמו שאומרים. רבא אמר, כמי שמשים עצמו על בניו אכזרי. כמו עורב. העורב אכזרי על הילדים, כי הוא שחור והם לבנים, אז הוא מתנקר להם. כי הוא אכזרי על בניו. כי הדה רב ועדה ברמתנה, אבא כזי לברב. הוא היה הולך לישיבה ברב. אמרה לדיביתו, אמרה לו אשתו, ינוקה, מה יבדה? התינוקות, הילדים. לא דווקא תינוק יונק, ילדים קטנים. מה עבדה? מה הם יעשו? מה הם יאכלו? אמר לה, איקה כרמה באגמה. יש ירקות באגם. באזור של האגם יש ירקות, שילכו ויקרו ירקות. סוגריים, מה? זה יפה להיות אכזרי? הוא לא אכזרי. הוא לא כבול להם, לילדים. שלעשות, לרקוד לפי החליל שלהם. בגמרא, שבת, לא זוכר, דף למד, בסוגיה של סיבות החורבן, ביטול תורה שהילדים גורמים. לא שיבו מן הצל לחמה ומן החמה לצל ולפייסו באגוזים. זאת אומרת, הוא בוכה, צריך לתת לו אגוזים. חם לי, קר לי. זה ביטול תורה. מה היה להשם הילד? הוא לא השם, מה אתה נותן לו? לבטל לך תורה על שטויות. אבל הוא קטן, הוא מסכן. עד רבה. אם ככה אתה נותן לו כל מה שהוא רוצה, אתה עושה אותו מפונק. זה לא טוב. צריך לתת לו מה שהוא צריך. אהבה והכל. אבל הוא יחקוד מה שהוא רוצה. פסיכולוגית אמריקאית. שכחתי את השם. A good enough mother. אמא די טובה. זה לא טוב אמא טובה 100%. שכל מה שהוא רוצה נותנים לו. הוא בוכה. אז הוא יחכה טיפה. אז הוא ילמד. להתגבר. אחר כך תבוא. היא לא אמרה אמא רעה. אמא טובה, אבל לא די טובה. לא 100%. ולכן
יש ירקות באגם, שיקחו בעצמם. מה? אני חייב לשרת אותם? אדרבה. שיתאמצו ויקחו ירקות באגם. זה גם טוב להם. אם כן, יש פה שלושה דברים. הראשון זה ההתמדה. השני זה המחיקה. מחיקת אישיות. השלישי זה החירות מרגשי המשפחה. כי או שאדם הוא בתורה, או שהוא בדבר אחר. ושוב, ריבונו של עולם לא שלל שום דבר אחר. אבל הוא צריך להיות מסודר על פי התורה, בחיי היומיום, וגם בלימוד. אחרת אתה, כל מה שאתה לומד, אתה מבשל אותו, צובע אותו, מתאים אותו לגשמי שלך. כן, הדבר הראשון הוא, אמרנו, התמדה, הדבקות בתורה. אדם שלומד תורה צריך להיות דבק. מקצוע אחר זה לא חייב להיות. אני לומד, עושה דברים אחרים. התורה אין דברים אחרים. אין. אתה רווק, יום עם החבר הזה, יום עם החבר הזה. אתה נשוי, אשתך ואין אחרת. תורה זה כמו ניסוי. אין דבר אחר. לכן הוא בא מוקדם לבית המדרש, הולך מאוחר. ולא עוסק בשום דבר אחר. כמובן זה לא אומר שהוא לא אוכל, ודאי הוא אוכל. אבל הוא לא בתוך האוכל. אחר כך הוא מדבר על זה, על דיבור המתחיל ועוד. תלמיד חכם המרבה סעודתו בכל מקום. מחלה זמן באכילה. צריך להתרחץ. אבל מה לא צריך אמבטיה מספיק מקלחת? לא צריך כמו הרומאים בילו בבתי מרחצאות כל יום, שעות, לא יודע. קצר ולעניין. והוא דבק בתורה. לא עוסק בדברים אחרים. זה לא בגלל הזמן שזה לוקח. שזה על חשבון. עוסק בכל מיני דברים, זה בא על חשבון לימוד תורה. זה לא עניין כמותי. זה עניין עקרוני, מהותי. איפה הראש שלו? בתורה או בדברים אחרים? זאת ההתמדה בתורה. יש כזה ביטוי בישיבות אשכנז, המתמיד. התלמיד הזה מתמיד, מתמיד, הוא מתמיד. הוא לא עסוק בדברים אחרים. התורה היא לפני העולם, אחרי העולם. לפני הזמן ואחרי הזמן. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית מה? בראשית של מה? באיזה ראשית? אומר הרמב"ן שם, הוא גם ברא את הזמן. והדברים, אנחנו חיים בזמן, במרחב ובזמן. אבל הקדוש ברוך הוא לא בזמן, הוא מעל הזמן. הוא מעל מושגי הזמן, הוא ברא זמן. וגם התורה היא מעל הזמן. אתה לא יכול לשעבד את התורה לזמן. לכן, מתמיד. רגע. ואם כואב לי הראש, אז אני לא יכול קצת להתרווח.
ולחלום על המרפסת של הישיבה. זה נצרך, נו. כמו שנצרך לאכול, ונצרך לישון, ונצרך להתרחץ, לא מדבר, להתפלל. אז נצרך לו להתאוורר קצת. אז הולך למרפסת, נתאוורר. הולך לשתות תה, נתאוורר. זה משהו אחר. זה נצרך. אבל לא להגזים. כבר כתבו. המהר"ל, בשלה, שבין הזמנים זה קטסטרופה עולמית. מה זה פה? חודש ניסן, שלושת רבעי תשרי, שלושת רבעי אב, חודשיים וחצי. מטורפים. אמנם יש מקור בגמרא. ברכות למנה בערך. אמר הרב לתלמידיו, אל תבוא אליי לישיבה חודש ניסן ותשרי. למה? כי אז הוא עובד. מרוויח כסף שמשאיר לאשתו וילדיו לחצי שנה. הרי צריך לעבוד. אז זה יוצא טוב, כי שעה אז בחודשים האלה, ממילא יש חגים וזה, טוב, נו, כל החודש להיות בבית, לעבוד, להרוויח כסף. אבל מה זה שייך היום, אומר המהר"ל, בשלה? זה ביטול תורה מאורגן. אין דבר כזה בין הזמנים. שלא לדבר שבישיבות יש גם בין הזמנים קטן. חנוכה ופורים. יש גם בין הזמנים שבועי. יום שישי, זה יום חופשי. ושבת ודאי. ומוצאי שבת, ודאי. וגם כל יום. אז אנחנו לא אומרים שאדם צריך להשתגע ולהלחיץ את עצמו. אחרת הוא יגיע לפסיכולוג. כמו שכתוב בספר חשבון הנפש של רבי מנדל מסטנוב, שהיה לו חבר בשיעור, והספר הזה חשוב, שעלו ללמדו אותו בישיבות, רוסיה ופולניה, והרב ישראל סלנטר שיבח אותו. היה לו חבר בשיעור, הלחיץ את עצמו בלימוד, בסוף נזקק לטיפול, וזהו, נגמר. והיה לו אחר, שלא הלחיץ את עצמו, למד, יצא תלמיד חכם וכתב ספר מאוד יפה. לא להלחיץ, אבל לא לעשות אידיאולוגיה ואידיאל למרוח את הזמן. אז מה שיש בישיבות זה אסון עולמי. ומיוחד בעת הקורונה, שיש הרבה מפריעים, לומדים בבית, לפעמים סגר, עניינים, בעיות, וגם בישיבה, לפעמים זה מפריע, לא. צריך להיות עקשן ומסודר. להגיע מוקדם, לצאת מאוחר, ללמוד בשקידה. אבל הראש כואב לו. הוא כבר לא מבין כלום בגמרא. זכור את הגמרא, למד משנה. לא מצליח, הוא מצליח משנה. תלמד חומש. יש אנשים עם הפרעת ריכוז וקשב. ADHD. ADD. Attention Disorder Disease. ADD. הוא לא מצליח להתרכז. פעם אמרתי למפקח משרד החינוך, 30% יש להם ילדים ADD. צחק, אמר 50%. למה זה ככה? זה לא הנושא. אז מה עושה ילד שיש לו ADD או מבוגר? הוא יכול, כמה זמן אתה יכול להתרכז? 5 דקות. כל 5 דקות תחליף מקצוע. אדם לא מצליח להתרכז בגמרא, משנה.
אומר משנה, זה אומר תנ"ך, זה עובר, חוזר. אבל לא לבטל זמן. צריך ללמוד בעיון ובקיאות, בעיון. הראש מפוצץ, ללמוד בקיאות. זה הזמן, זה הזמן. החורים, יש הרבה חורים. אבל פה יש שבע ההתמדה. יהושע בן נון, הוא זכה למה שזכה, בגלל ההתמדה. אין קיצורי דרך. אתה בחור צעיר גאון, כבר בגיל 16 אתה מבין במחשבים, ואתה חודר למחשב של הפנטגון, מהארץ, כאשר אתה שלום, זה לא זוכר, בזק משנה. בסדר, הוא גאון מבריק. אני מכיר כאלה, כבר בגיל 16 ידע לחדור פה ושם, וזה, אחר כך הוא עבד במערכות בטיחות של, אני יודע, הבנק, אמר לבנק, תוך יום אני חודר לכם. חצי יום לקומה התחתית, עוד חצי יום לקומה העליונה. צריך מערכות בטיחות. טוב, כמובן, אחר כך התגייס בצבא, בשירות המודיעין, מטייל לו, איך קוראים לזה? בפרס, פה ושם, במחשבים, באיראן. אומר, אנחנו צריכים לעשות איזה מבצע כזה, שיבוש שם גדול, קבלנו שזה יהיה בפורים. רגע שהומור, זה פורים, זה פרס. טוב, יפה מאוד. אבל בגמרא ובתורה זה לא ככה. אתה חייב להתמיד שעות על גבי שעות. זה הדבר הראשון. הדבר השני, משחיר עצמו. הוא כזה נראה לו יפה, איך, לא נורמלי. מה אתה עושה בחיים? מה הם אוחזים בטלית? הנה 100 שקל, תקנה לכל אחד טלית. לא. בחברה, זה לא מכובד. וגם, החיים שלו לא כל כך מכובדים, עשירים. הוא אוכל, הוא לא אוכל כל כך טעים, זה לא כמו פה, וכן הלאה. הדבר הראשון, הוא מסולק מן הגשמי במובן שהזמן לא אוחז אותו בציפורניו. הוא משוחרר מחבלי הזמן. דבר שני, הוא משוחרר מחבלי הלוקסוס. הלוקסוס הגשמי, הלוקסוס החברתי. פעם, בישיבות, לא היה פנימיה. תלמידים ישנו בבית, או ישנו כמה גרושים וכמה גרושים אצל מישהו, או ישנו על הספסלים. לא היה מטבח, אלא היו בלבטים שירחו תלמיד. אני מארח אותך ארוחה אחת בשבוע וכו'. קראו לזה ימים, ימים. תלמיד יש לו ימים. לכן זה לא עלה כלום ללמוד בישיבה. זה בניין של בית כנסת. אוכל לא צריך, מה לא צריך, רמים לא צריך משכורת, לא צריך כלום. אנשים עניים, יכולים ללמוד. יום אחד קרא הרב איסטר זלמן מלצר, ראש ראשי הישיבות בירושלים, לרב אריה לוין, שלמדת אצלי בישיבה בסלוצק. אצל מי היו לך ימים? יום ראשון אצל זה, יום שני אצל זה, יום רביעי זה, חמישי זה, יום שלישי.
הרב, אני מבטיח. אותו יום שלישי שלא אכלתי, למדתי הכי טוב. מה? היה אצלי תלמיד בישיבה, ולא דאגתי שיהיה לו מה לאכול? הרב, הרב, לא, זה אמרתי. למדתי הכי טוב. אחרי שבוע, אומרת הרבנית של הרב מלצר, הרב הרי לוין, הוא לא ישן שבוע, הוא אוכל את עצמו. בוא, תגיד לו. הרב, הרב, אני מוכל וסולח וסולח. הוא משחיר. אין לו מה לאכול. אין לו כסף לקנות בגדים. הולך עם אותו בגד. שבת, יום טוב, חול, כל אותו בגד. וכן הלאה. אבל זה לא אכפת לו. כי הוא משוחרר מזה. הוא חי בעולם אחר. השאלה, באיזה עולם אתה חי? אתה חי בעולם שכלי או בעולם גשמי? דבר שלישי, עוד יותר קשה. קודם דיברנו על הזמן. בסדר? כל הזמן של התורה. עכשיו אנחנו אומרים, דיברנו על הצרכים הגופניים. לא, לא צריך. אגב, כשהוא מתרתן, גם אשתו, נכון? אם אשתו לא מסכימה, היא אומרת, אין מה לאכול בבית, הוא לא יכול נפשית ללמוד. פעם פרסמתי מאמר בעיתורי קונים, זה לא אחר, 35 שנה, תמצית. מעבודה, עבודה, עבודה סוציאלית שעשתה אישה לבחינות, לתואר. אברכיות מרכז הרב. ראיינה אותם. איך אתם מסתדרו? מחציתם אמרו, קשה מאוד. זה קשה, קשה. הוא לא בבית, אין לו מה לאכול. קשה, אבל מה נעשה? חציים אמרו, קשה, קשה מאוד, אבל אנחנו מאושרות, אנחנו שמחות, לא אכפת לנו. גם הראשונות מסכימות, אבל הן סובלות. יש כאלה, יש כאלה. ולכן, מן הדין, מסכת יבמות, סמך ג' סמך ב', תלמידים יוצאים לישיבה ברשות נשותיהם. אתה לא יכול להיעדר זמן ארוך בלי רשות. למה? חתמת על הכתובה. אתה לא רוצה, אל תתרתן. תתרתן עוד 5 שנים. אבל מרגע שהתרתנת, חתמת על הכתובה. שאתה חייב לפרנס ולהוקיר וכו' וכו'. לא, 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 לא לחצנו עליך להתרתן. אבל ברגע שהתרתנת, אתה חייב. אלא אם כן אשתו מוחלת. אבל בכל זאת כתוב שהתלמידים היו יוצאים ללמוד לא ברשות נשותיהם. התוספות מקשים. איך יצאו חכמים ללמוד 3 שנים? 6 שנים? 12 שנה? רבי עקיבא 24 שנים. אומרים מטוס, זה לא רק שנשותיהם הסכימו, נשותיהם דחפו אותה. לך, לך ללמוד. כמו רבי עקיבא, שאמרו לו אשתו, לך ללמוד. אותו דבר קצינים בקבע. קשה בבית, הוא לא בבית, זה. אשתו דוחפת אותו. אם היא לא תדחוף אותו, הוא יגיד, תראו, חבר'ה, הייתי כמה שנים, אני צריך להיות בבית שלום. הרבה פעמים, אני נפגש עם נשות קצינים, לחזק, לעודד, וכו' וכו'. אותו דבר, מישהו כתב מחקר, כל המפעל ההתנחלותי, אנשים, קשה בהתחלה ההתנחלות,
אין מגורים, אין בית, אין כלום. בלגן, אין עבודה, אין, כן. אנשים הם שיחזיקו. אחרת הגברים היו מתקפלים. מה גבר הוא פה, הוא שם, נושא התנחלות, חוזר. גם אלה שגרים בגבעות, יש רווקים, אבל יש גם נשואים, הרבה, עם ילדים. בבקתה, באוהל, וזה. תנאים לא תנאים. זה בזכות אשתו. אומרים תלמידי הגאון מווילנה שעלו לארץ לפני 200 יותר שנה. בספריהם, יסוד המוסד, חזון ציון, וכולו, דורש ציון. יש ספר שכתב הרב נחמיה לביא ז"ל על, על, על כל העליות האלה, שכחתי שם הספר. מכרו אותו בישיבה. זה היה, הם אומרים, בזכות אנשים. שהיו תנאים כל כך קשים. לא שלא היה מה לאכול. לא היה מה לשתות. לא היו מים. אנשים עזבו את ירושלים כי לא היו מים לשתות. חוץ מבורות דלוחים. עזבו ליפו, טבריה, צפת, חברון. יום אחד הגיעו מים עד נפש, אין מה לשתות. הרבנים יצאו, התפללו, התחננו, בכו, נס. בקע מעיין כמה קילומטרים מירושלים, אנשים הלכו, מילאו נודים, סחבו על הגב. ויש כאלה שנשברו, היו שותים מהמים הדלוחים, חותים אחר. הם אומרים, אנחנו מחזיקים בזכות נשותינו. פעם, יותר מאוחר, הקימו יישוב בראש פינה. והייתה מחלה. לא זכר מה, מלאריה, לא יודע. אנשים מתו. הילדים מתו. בית קברות עם מצבות קטנות קטנות חמודות. עלו מהונגריה, או מרומניה, מרומניה. לא זוכר. וההורים שלהם, הסבים, היו כותבים להם. אתם רוצחים. אתם רוצחים את הנכדים שלנו. אתם מטורפים, אתם רוצים להיות שם, תהיו שם. בינתיים תשאירו את הילדים אצלנו. כמובן אי אפשר. בסוף כבר היה בלתי נסבל, היה ייאוש כבד. אז הרבנית, שהייתה אברכית צעירה, ממשפחה עשירה מאוד, היו לה 5 משרתות. ופה הייתה עושה כביסה ברחוב בגיגית כדי להתפרנס. אספה את כל האנשים לבית הכנסת ואמרה, אם עכשיו אנחנו מתקפלים, יגידו, כל החזון הזה של שיבת ציון וזה, זה הזיות. פתחה את ארון הקודש, אמרה, אני נשבעת בתורה, אני לא עוזבת. וכל האנשים עברו ונשבעו. אז גם הגברים נשארו. ואומרים שאלה המשפחות שאנשים נשבעו, עד היום הזה הם נמצאים שם ושם. טוב, עכשיו ראש פינה וגן עדן עלי אדמות. כל הסיפורים האלה. שיר הלל לנשים. אם כן, הוא עושה את עצמו על בניו אכזרי. אבל אסור להיות אכזרי. תלוי, תלוי, תלוי. אין שום דבר שאין לו מקום. לפעמים אדם אכזרי על האויב, יורה. לפעמים אדם אכזרי על יהודי, חייב מיתה. הייתי ברוך הוא בן. לפעמים הוא אכזרי על עצמו, יריג בל יבוא. ולפעמים הוא אכזרי על הבנים בנות. לא אכזרי במובן שמכה אותם מציק, אלא הוא לא מפנק אותם. אמרנו, זה לא הנושא, אבל הוא גופו של עניין.
היה פילוסוף בגרמניה, שופנהאואר. הוא אומר, הייתי נער, אבא שלי עשיר מופלג, בעל רשת של חנויות. הוא לא נתן לי אגורה של כסף כיס. אמר, אתה רוצה כסף כיס? לך לעבוד. מה אני אעבוד? תעשה שליחויות, תעשה את זה. לא בגלל שהוא קמצן. הוא לא רוצה שהבן יהיה מפונק. יום אחד פגשתי איש אשר מאמריקה. אמרו לי, יש לו 7 מיליארד דולר. אמרתי לו, שלום. פגשתי אותו ברחוב למטה, שלום. לא רחצתי את הידיים, שבועיים חשבתי אולי, יצמחו לי דולרים. והוא באמת עם לב טוב, נותן על ימין ועל שמאל. חוץ מלאדם אחד, לבן שלו. שהוא ישבור את הראש וילמד לבד להתפרנס. הבנו. זה לא הנוער במערב וגם בארץ. הוא מפונק, מפונק. לא רוצה להתאמץ. הוא רוצה שהכל יתגלגל איך שהוא רוצה. מזל שיש צהל. שאדם לומד להתגבר על הפינוק. לא יכול לומר המפקד, פה המזרון לא. בואי נמזרון, בואי נמזרון. לא, במערב, אפשר להביא לי מזרון, כן, אבל זה לא מזרון. לא, אז יש צהל. גם פה בישיבה, אמרו הרבה אברכים, למדתי בישיבה לא להיות מפונק, להסתפק במה שיש, וזה בנה לי אחר כך את הנישואין. יחד המפונק, כועס על אשתו, למה זה, למה לא עשית, למה מלוכלך פה, למה בלגן פה, למה לא בישלת וזה לא טעים, איי, איזה. לא לוקח על זה. אוכל מלוח מדי, טעים. אוי, אוכל עם יותר מדי פלפל, טעים. רמז דק, כן. וכן הלאה, לא לוקח על זה. אמא שלי ז"ל הייתה מאוד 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 מסודרת. הכל. וזה טיק-טק. זה. אבא שלי היה אומר לה, האוכל שאת עושה הוא כל כך טעים. אבל המרק, אצל אמא שלי היה איזה משהו. ניסתה ככה, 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 לא הלך. יום אחד אסון. המרק נשרף, היא שכחה, לא ראית. הוא אכל ואמר, זה! זה אתה! שרצית. וזה נימא שלא כנראה, משפחה ענייה מאוד, זה תמיד היה נשרף. הקיצור, אז אדם, לא, זה לא טוב לתת לילדים להיות מפונקים. יש שני סוגי תנועות נוער. פה כולם מומחים בתנועות נוער. יש דגם גרמני ודגם בריטי. דגם גרמני, אנחנו נתקן את העולם. תנועת נוער שנקראת ונדר פוגל, ציפור נוד. אנו נתקן את העולם. היו מטיילים בטבע, מתגבשים על הדשא, וחושבים איך העולם מקולקל, ואיך אנחנו נתקן אותו. כמובן, זה כלל שנאה אנטישמיות, כי זה חלק מתיקון העולם. בריטי, ידוע, בדן פאוול, תנועת הצופים. מלחמה בדרום אמריקה נגד ההולנדים, הבורים. תפס בדן פאוול, קצין גבוה, שהילדים יכולים להיות שותפים במלחמה. כמובן לא לרוץ עם רובה קדימה, אלא כל מיני משימות. להביא דברים, וכן הלאה. והוא יכשיר את הנוער. ומזה
תנועת הצופים. אמנם תנועת הצופים בארץ היא חלשה, והצופים הדתיים הם בכלל חלש שבחלש, אבל סך הכל. תנועת הצופים, אני לא בא לתקן את העולם, העולם בסדר גמור. אני צריך לתקן את עצמי. תנועת הצופים, אני הייתי בגיל 6. כי בני עקיבא מתחיל בגיל 10. אז מה, אני אשתעמם 4 שנים? אני יכול להרוג את כל המשפחה מרוב שמות. בתנועת הצופים למדנו למצוא את הדרך. לבד ביער עם מצפן. להסתכל על העצים. פה יש ירק רוקט, פה אין, זה כיוון הצפון. תדליק אש תחת הגשם. לא צריך אבנים, כן, יש גפרורים. תדליק אש תחת הגשם. מרבה הרבה. תזהה את כל הפרחים. תזהה את כל העצים. תזהה כל בעלי חיים. כל מי שידע משהו, היה מקבל אות משולש, שמים על השרוול. פעם משולש שפיץ למעלה, שפיץ למטה, זה נכנס הרבה. המדריך שלי, בשבט, בן 10, או בן 12, לא זוכר, 11, כל השרוול שלו היה מלא. הייתי אומר, מתי יגיעו מעשיי ומעשיי? מכשירים את הילד למיומנויות ולהסתדר לבד, לבשל לעצמנו. אל תביא אוכל מבושל מן הבית, תבשל בחדר, תכין. גם ילד קטן. זה הדגם הבריטי. איזה דגם בני עקיבא? כל תנועות הנוער בחוץ לארץ זה דגם גרמני. למה? צריך לתקן את העולם. מה זה לתקן? לעלות לארץ, לבנות את הארץ, לבנות מדינה, לא להיות פה. וזה בגלות. הגיעו לארץ כל תנועות הנוער, אין כבר מה לעשות. כבר הקימו מדינה, הקימו צבא, הקימו הכל. אז כל תנועות הנוער, זה ניוון אחד גדול. אם יש פגישות, כל תנועות הנוער, וזה, אתה רואה תנועות הנוער האחרות, אתה מת. בני עקיבא זה חצי גרמני, חצי בריטי. כלומר, מתגבשים על הדשא, צוחקים את האילים וזה, אבל גם עושים דברים חשובים. כל הזמן מחפשים איזה משימה אמיתית אפשר לעשות. לא סתם לתענוג. אולי לעזור לעולים חדשים, אולי לעזור לעניים, כל הזמן יש משימות. וגם נהנים, כאותו דבר מעקיבא, עזרא, אריאל ושות, כן? זה חצי ככה, חצי ככה. חצי דגם גרמני, חצי דגם בריטי. בישיבה, דגם בריטי. זה לא בשביל להתגבש על הדשא. יש אומרים, טוב, ליל שבת, חצי שעה אצל הרם, טוב, לשיר 4 שירים ולאכול 8 בוטנים. טוב, טוב. אם כן, הילדים זה סילוק מן הגשמי הרגשי. כי הוא מאוד מאוד קשור לילדים, ובצדק הוא קשור. אבל צריך להבין, יש קשר פנימי אמיתי, ויש קשר רגשי, שהוא גם חשוב, הכרחי, אבל אי אפשר להיות משועבד אליו. וכמו שאמרנו, לרקוד לפי חלילם של הילדים. וזה גם לטובתם. שלא צומחים מפונקים. הנוער במערב הוא מפונק. עצלן הוא מתמרח. לא עושה כלום, כלום. זה קטסטרופה. פה אמרנו, יש צהל וכן הלאה.
ולכן, כי אדם הוא חי בעולם אחר. עולמו זה לא הגשמי. לא הגשמי שהזמן קורע אותו לחתיכות. הוא בעל הבית על הזמן. לא שהמעמד הכלכלי משעבד אותו, לא. לא אכפת לו. ולא שהכבלים האבאיים הם כובלים אותו. לא, הכבלים האלה לא כובלים אותו, אלא הוא בעולם אחר. הוא עושה לילדים, ודאי הוא עושה. מה הוא עושה? מה שהתורה אומרת. מה שהשכל אומר. כל דבר הוא בודק על פי השכל. צריך לפרנס את הילדים האלה, להביא להם אוכל? לא. יתעקר מבעד מה? יש ירקות באגם, מה? הם לא יכולים לקחת לבד? וכן הלאה. טוב, אשרינו שזכינו, המשך פעם הבאה. בקצב הזה ייקח כמה דורות, אבל לא חשוב.